רמדאן כרים, כול עאם ואנתום בח'יר. שלום לכם, אני מברך את אזרחי ישראל המוסלמים ואת המוסלמים בעולם כולו לרגל תחילת חודש הרמדאן. זהו אחד המועדים החשובים ביותר בלוח השנה המוסלמי, ואני רוצה לאחל לכולכם שנה טובה במיוחד. אנחנו חווים אותה ברגע מאוד דרמטי בהיסטוריה של האנושות ובהיסטוריה של המזרח התיכון. אנחנו חווים את האביב הערבי וכולנו רוצים שהוא יפרח ויצליח. אני יודע שזה נכון לגבי אזרחי ישראל הישראלים שיודעים את טעמה וטבעה של הדמוקרטיה ויכולים לשמש מגדלור לאחיהם במרחב הגדול הזה. אנחנו רוצים בהצלחת החברות הערביות. אנחנו רוצים בהצלחת הדמוקרטיות הערביות. אני יודע שאם תהיה דמוקרטיה אמיתית, יהיה גם שלום אמיתי. אבל אנחנו לא מחכים לזה. אני הייתי מבקש בהזדמנות הזאת גם לקרוא לשכני הנשיא אבאס. שב איתנו לשלום. שב איתנו למסע ומתן. עכשיו. ללא תנאים. כאן. כאן ועכשיו. שני העמים שלנו מחכים, מייחלים, שאנחנו נעשה את המעשה הזה. אני יודע עד כמה זה קשה. אני יודע שיש הרבה מגבלות, אני יודע שיש הרבה ספקות. אנחנו נוכל להתגבר על זה רק אם נשב איש עם רעהו, ועם שליחנו, ונעשה להתגבר על המכשול ולתת עתיד של שלום, לא רק לשני עמנו, אלא גם בעירייה כוללת לאזור כולו. אני רוצה אזור של דמוקרטיה, ואני רוצה אזור של שלום. ואני רוצה לברך אתכם בשלום.